אין לך בכלל, אתה יודע? בכלל אין לי, אין לי אחד אפילו. אחד. אבל איך אין לך? לא יודע, אני... מה, הוא לא חושב, המוח שלו של פיל. לא חושב, יאנו חי, חי. אנחנו מבצעים... לא, לא דואג הרבה, לא דואג הרבה. כל איש בדירה. עיקיון כללי של הבית. עיקיון כללי, אלה העובדים. אודי ויינדברג. יגאל. יגאל, מומה קדאפי. קסו סגלי. הנה, פועלים בהפסקה. פועלים בהפסקה. אולי בשמש קצת, תראה. שותים קפה. שמש, שמש של בוקר. הנה גיל יראה אתכם נהנים ועובדים. אריה, אולי מחשב בשמן קצת. רגע. תתלפן. זה אחד. קום יפה תלפן, סומבחר. אריה, קח. כן. כמה יש לי לעלות, אריה? אריה, השמש עכשיו הכי טובה לנצל אותה, אריה. מבחינת הצילום. אה, איזה כיף. מבחינת צילום, וואה, השמש באמת טובה.